יגאל, אהלן, מה העניינים? מה נשמע, מרצור היקר? אני אוהב אותך. מה הבאת לי הפעם? הבאתי ברנדי ארמני משובח. אם יש משהו שהארמנים גאים בו, והוא חלק מהמורשת אפילו תרבותית שלהם, זה ברנדי. תראה, חביבי, תראה, הם מייצרים את אחד הברנדים באמת הטובים בעולם. הברנדי הזה נקרא ערת, הוא שייך לפירמה שמייצרת אותו למעלה מ-130 שנה לדעתי, מסוף המאה ה-19. זה ממש מדהים, כי אתה יודע, בהתחלה זה היה נראה לי כמו איזה אנציקלופדיה, ועכשיו אתה אומר ברנדי 130 שנה, ברנדי אני חושב ישר צורפתים, ואתה אומר לי, הארמנים האלה יש שם בקצה העולם. חביבי, הוא לא נופל לא מהנסי ולא מקוניאק, תראה בפנים כבר. וזה מה שאתה רואה כשאתה פותח אותו, אבל הרבה יותר טעים לשתות אותו. זאת אומרת, יפה להסתכל, אבל... זהו, אני היום ככה, אתה יודע, גם שתיתי מקודם כאילו פורט, אני לא מערבב, אבל אנחנו נמצא איזו הזדמנות. בכיף. תשמע, זה די מדהים לשמוע שבעצם ארמניה מזוהה עם ברנדי. מה עוד ארמניה מזוהה? מה? עם הרבה דברים מפתיעים. למשל, אני חושב שלעולם לא היית מעלה על דעתך שארמניה היא מעצמת ג'אז. אני יודע, שמעתי על איזה מוזיקאי ארמני שמנגן ג'אז, ואפילו היה נדמה לי פעם בארץ, אבל באמת, אתה יודע, ככל שאני לומד, ובמקרה הזה, לא הייתי בארמניה, שזה, אתה יודע, די מפתיע, אני לומד דברים מדהימים לגמרי. ארמניה היא מדינה של ניגודים. יש בה באמת שילוב מרתק של חדש וישן, פסיפס של דברים שיוצרים שם קולאז' מאוד מאוד מעניין. מה אנחנו הולכים לראות בארמניה? קודם כל, הבירה עצמה, ירוואן, היא בירה חיה, תוססת, עם וייב פנימי נהדר. אתה מסתובב שם בין המדרחובים והסמטאות שנשפחות ממנו הצידה, אתה רואה שם אוסף אדיר של בתי קפה, הצלילים של הג'אז הזה שדיברתי עליו מקודם, זה נשמעים מכל עבר, וזה דבר שתופס אותך לא מוכן. זה לא מה שהיית חושב עליו לפני שהיית נוסע לארמניה, אני מניח. אבל מלבד זה, יש שם אתרים עם הרבה סיפורים היסטוריים. הרבה כנסיות, קודם כל. ארכיטקטורה מדהימה של כנסיות, תראה, נכון? תראה, ארמניה נחשבת לפחות בעיני עצמה, אבל לא רק בעיני עצמה, למדינה הנוצרית הראשונה. המדינה הראשונה שכמדינה, כאומה, נטלה על עצמה את הנצרות. היא התנצרה לראשונה, היא הייתה חלק מהאימפריה הרומית, והפכה לנוצרית כולה במאה הרביעית לספירה. יגאל, איך אתה מציע לטייל שם? מה, לבד, קבוצה, איזה סוג של טיול, ולכמה ימים בכלל כדאי לנסוע? אתה יכול בקלות לעשות שם טיול של 8 ימים, מכיוון שהתשתיות שם הן לא הכי מפותחות, אז כדאי לעשות את זה במסגרת מאורגנת. מאורגנת, זה אומר, זה לא חייב להיות בטיול מאורגן, זה יכול להיות גם מאורגן פרטי, מה שנקרא. אוקיי, שבעצם אתה מזמין לעצמך את השירותים, ואתה נוסע נהג ועם רכב. עם נהג ועם מדריך, ואתה מבקר במקומות נפלאים. אתה יושן כל הזמן בירוון, או אתה יכול לעשות מין סיבוב במדינה? בסך הכל המדינה היא מדינה קטנה, מאוד. ואתה יכול לעשות יופי של טיולי כוכב שהבסיס שלהם הוא בירוון, ולצאת למה שנקרא day tours. יום אחד באגם סוואן, שהוא אגם אלפיני שנמצא בגובה של 2000 מטר, ימה יפהפיה, מוקפת ברכסים של הטרנס-קפקז. עכשיו תגיד לי, יש לנו היום טיסות ישירות לירוון? כן, החל מלפני שנה וחצי נפתח לשם קו תעופה, שלאחרונה נעשה פעיל מאוד יחסית למה שהיה לפני זה. יש שתי טיסות בשבוע, הטיסה היא טיסה קצרה, טיסה של שעתיים, ואתה מגיע לעולם אחר. באמת, עולם אחר. תגיד לי, זה טוב. טיול זול, בינוני, יקר, איזה סוג של טיול זה? לא יקר. יש שם תשתיות טובות בירוון עצמה. בתי מלון מהרשתות הבינלאומיות המובילות, ככה שאתה יכול לפנק את עצמך בתנאים טובים, ולצאת אל אזורי הכפר, ולחזור בהם 200, 300, 400 שנה אחורה, לראות כנסיות עתיקות עם ארכיטקטורה נפלאה, אתרי טבע יוצאים מגדר הרגיל, אתה יכול לראות את ערערת, כמובן, את הר ערערת, שנמצא אומנם מעבר לגבול בטורקיה, הוא מהווה סמל לארמנים. יש מקום שנקרא חור ויראפ, מנזר מקסים, שממנו יש תצפית עוצרת חושים, באמת מהממת, של ההר הזה וסביבותיו,
בכלל, נופים זה דבר חזק בארמניה. אנחנו עדיין בקווקז, אז ארמניה היא חלק מהקווקז. חלק מהקווקז במובן הכי טוב של המשפט הזה. זאת אומרת, היא מציעה את כל הטוב שיש לקווקז להציע, כאמור, במרחק טיסה של לא יותר משעתיים. יגאל, תודה שפתחת לנו את ארמניה, ואפילו לי, אני משתוקק לנסוע. אנחנו ממש מודים לך על הדבר החדש הזה. בשמחה.